זה נראה כאילו זה לא שייך כזה, אה? משהו קרה כאן. Area 51. אוי. יש פה סוויץ'בק, טייט, טייט, טייט. לא הצלחתי, נייס, אוי. שמאל, שמאל, לא צריך להיות בעיה, אתה יודע? גו, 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 גו! נייס! בואנה, צביק הדורי משפיט אותך היום, אה? כן, היית מנחתי, מה נתת לי? אני שאלתי מה נתת לי? גם עשת העלייה היא, גם עכשיו את הסוויץ'בק. אני רוצה את הדבר! אה, אני חושב שתפסתי את זה במצלמה גם. מה נתת לי? אני? אני אמחוק את זה? אני בורח עם הלפיד! צביקה! אני אמחוק את הקטע הזה, אם אתה תמחוק את הקטע שלי יורד את הסליים. דיל? רק עכשיו. חכה בוא נרשם. בוא. בסדר. איזה יופי פה. וואו. וואו. איזה יופי. איזה יופי. מומנטום, מומנטום. אוקיי, אוקיי, אבל להמשיך כאילו. אבל אני רוצה לראות שכולם פה. וואו, זה היה קטע מדליק, אה? כן, בתוך השניים האלה. UFO.